קרע במיניסקוס, כולנו שמענו את המונח הזה. מה עושים? תופרים. איתנו דוקטור איתמר בוצר, אורתופד ספורט ומנתח בבית חולים רמב"ם. שלום לך, דוקטור בוצר. בוקר טוב, פרופסור קרס. מה זה מיניסקוס? אם ככה, לכולנו יש ברכיים. כן. ובתוך הברכיים לכל אחד יש בדרך כלל, נולדים עם שני מיניסקוסים, יש מיניסקוס פנימי ומיניסקוס חיצוני. למיניסקוס יש צורה של חצי ירח, צורה של סהר. בעצם המיניסקוסים נמצאים בברך עד שנות ה-60, סוף שנות ה-60, חשבו שזה איזשהו שארית מולדת, שארית אמבריונלית מולדת. אבל בעצם גילינו בהמשך שיש לו תפקיד, יש לו תפקידים והוא חשוב מאוד בברך. הצורה של החצי סהר היא באה בעצם כמו איזשהו סנדל בתוך הברך. החלק העליון, העצם של הירך, היא עצם עגולה. יש שם קונדילים, אתה יודע, שמציירים נגיד עצם של כלב, נכון? מציירים כמו צורה של טוסיק. אז זה הקונדילים. הצד השני יש לנו משטח, יש לנו טיבי על פלטו. ששני הכדורים יושבים על המשטח הישר, צריך את המניסקוסים באמצע. המניסקוסים נותנים לנו התאמה בין המשטחים, בין המשטח העליון העגול, למשטח הישר שלמטה. נכון? ובעצם באופן כזה הם גם נותנים התאמה יותר טובה. הם משפרים את היציבות של הברך, הם מפזרים את הכוחות, על ידי הפיזור של הכוחות יש לנו שמירה של הסחוס. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנשים שעוברים קריטה, אפילו קריטה חלקית של המניסקוס, יש לנו פגיעה בסחוס. בממוצע אומרים שיש ירידה של 7% בנפח הסחוס כל שנה, אחרי קריטה של מניסקוסים. עכשיו, עד שנות ה-60, הטיפול המקובל בקרע מניסקוס היה קריטה מלאה, קריטה פתוחה מלאה של המניסקוס. הכוונה היו פתוחה, כלומר היו פותחים את הברך, ניתוח פתוח. ניתוח פתוח, כן. בדומה למה שעושים היום בהחלפות ברכיים, היו פותחים את הברך, מוציאים את המניסקוס. מה קרה? גילו עם השנים שיש השטחה של הקונדילים, יצירה של פגיעה בסחוס, כמו שאמרנו, יצירה של ארטריטיס. אנחנו רואים את זה היום באנשים שעברו את הניתוחים האלה לפני 30 שנה, מתפתחת ארטריטיס, זאת אומרת, מתפתחת שחיקה של הברך, הברך משנה את הצורה שלה, מתפתח שינוי בציר של הברך בגלל הקריטה, ובעצם הגיעו למסקנה שכדאי לשמר את המניסקוס כמה שאפשר. מנתח יפני בשם היקוצ'י בשנת 1969, ביצע את הניתוח הארטרוסקופי הראשון לתיקון של מניסקוס, ומאז הכל היסטוריה. בעצם בשניים, שלושה עשורים האחרונים, תפירות מניסקוסים, מתי שאפשר לשמור על מניסקוס, אנחנו מנסים לתפור אותו. עכשיו, מה הבעיה בשמירה של מניסקוס? הרי אנחנו יודעים לתפור כמעט כל דבר. כן. המניסקוס ברובו הוא איבר שאין לו אספקת דם, הוא איבר אבסקולרי. הוא סחוס, למעשה. הוא סחוס גמיש, הוא פייברוקרטילג'. עכשיו, יש לו צורה כזו של חצי ירח. כמו פרסה. כמו פרסה, יש לנו שתי פרסות. אספקת הדם מגיעה מהחלק החיצוני, ויכולה להגיע סביב 25%, בערך רבע מהמניסקוס רק מקבל אספקת דם, והשאר המניסקוס מקבל את ההזנה שלו מהנוזל שיש בתוך הברך. עכשיו, אם יש לנו קרע שהוא נמצא באזור החיצוני, האזור הזה נקרא אזור אחד או אזור אדום אדום, כן. אז הקרע באזור החיצוני יכול גם להחלים. אם הקרע קטן עד 5 מילימטר, הקרע יציב, בעיקר באנשים צעירים, הוא יחלים אפילו לבד, בלי טיפול. עם הקרע באזור אדום אדום, אנחנו יכולים בניתוח להיכנס ולתפור, והכלים שיש לנו היום הם כלים שמאפשרים תפירה מאוד מאוד קלה, לפעמים הרבה יותר קל לתפור מניסקוס מאשר להוציא אותו בניתוח. כן, זאת אומרת... אולי רק שנייה אחת נלך טיפה אחורה, מה עם הסימנים? על מה יתלונן חולה שנקרא לו המניסקוס, ואיך נקרא מניסקוס? בוא נתחיל באמת איך נקרא מניסקוס. יש לנו שני סוגים של קרעים, אפשר לומר. יש לנו קרעים טראומטיים, שזה בעיקר יהיה באנשים צעירים, בספורטאים, בעיקר אנשים שעושים... פגיעות ספורט או חרות תאונות. או זה יכול להיות גם מישהו שמתכופף להרים צעצועים מהרצפה. אתה מתכופף, אתה עושה כיפוף יתר, הקונדיל יש לו צורה של ביצה, בכיפוף מלא יש לחץ גבוה על הקרן האחורית של המניסקוס, ויכול להיות קרע. זה קרע טראומטי. באנשים מבוגרים יותר, הקרע יהיה קרע ניווני. בדרך כלל הוא יבוא יחד עם שינויים שחיקתיים, או לא עם שינויים שחיקתיים, וקרע ניווני הוא קרע שנגרם בגלל שימוש יתר, בגלל שעברנו את גיל 40 והמשכנו לחיות, פחות או יותר. עכשיו, מה התלונות? התלונות ברוב המקרים יכולים להיות כאבים, בדרך כלל. זאת אומרת, א', קודם כל דבר שיכול להיות לך קרע במניסקוס ולא יהיו לך כאבים. אבל אם הקרע סימפטומטי, יש כאבים, בדרך כלל יהיה כאבים על הסדק המפרקי, יש אנשים שהתלוננו על נפיחות בברך,
תפליט בתוך הברך, יכולים להיות כאבים בלילה, אנשים באים ואומרים, אני לא מצליח לישון בגלל הקרע במניסקוס. נעילות, קליקים, תחושות לא נעימות בתוך הברך, אלה הם דברים מאוד מאוד נפוצים. הדרך לאבחן קרע מניסקוס, קודם כל בבדיקה פיזיקלית. אורתופד, מנוסה, מיומן, יודע לבדוק ברך, כאב בכיפוף של הברך, כאב במישוש על הסדק המפרקי, יש מבחנים מסוימים, מקמרי, אפלי, שאפשר לבדוק, והבדיקה הפיזיקלית היא די מדויקת. בדרך כלל, אחרי בדיקה פיזיקלית, נפנה לבדיקת MRI. MRI היא בדיקה לא חודרנית, אין בה קרינה, היא מאוד בטוחה, וסיכוי שלה להבחן את הקרע מניסקוס מאוד מאוד גבוה, עם רגישות של מעל 90% בהבחנה של קרעי מניסקוס. הברך הוא איבר גדול, יחסית שטחי, ואפשר לראות קרעי מניסקוס באופן ברור. החלטנו לתפור, איך תופרים? אז קודם כל, אם החלטנו, אנחנו צריכים לראות איפה הקרע ובין כמה המטופל. אם אנחנו רואים שהקרע הוא באזור אדום-אדום, באזור חיצוני, שיש בו אספקת דם טובה, יש לנו באופן עקרוני שלוש אפשרויות לתפירה. יש לנו את התפירה הנפוצה ביותר היום והכי קלה, שנקראת All Inside, שזה בעצם מעין מחטים, יש לנו תמונה מניתוח שאנחנו רואים שאנחנו עושים את זה, בעצם סוג של מחטים שנכנסות דרך המניסקוס, אתה משאיר כפתור בצד השני של הקופסית של המפרק, מכניס עוד מחט וקושר את זה פנימה, תפירה מאוד מאוד קלה ומאוד מהירה, וזה תופס, אתה יכול לשים כמה חוטים כאלה שאתה רוצה. אפשרות שנייה זה לעשות תפירה, מה שנקראת, זו הייתה תפירה All Inside. כן. תפירה שנייה זה Inside Out, זה אומר שאתה לוקח, אם זה המניסקוס, אתה מכניס מחטים מבפנים החוצה וקושר בחוץ. והשיטה השלישית זה Outside In, אתה לוקח את המחט, מכניס מבחוץ פנימה וקושר את המניסקוס חזרה למקום שלו. אלה שלוש השיטות, השיטות האלה מאוד מאוד התפתחו והתקדמו, והתפירות מאוד מאוד קלות, ואנחנו הרבה יותר קלים על ההדק בלתפור היום. הניתוח האורתופדי הכי נפוץ בעולם עדיין היום זה לא תפירה של מניסקוס אלא כריתה חלקית של מניסקוס בצורה ארתרוסקופית, זה נקרא ארתרוסקופיק פרשל מניסקטומי, זה אומר שנכנסים לברך עם המצלמה, רואים את הקרע ומוציאים אותו. יש אנשים שיגידו שהניתוח הזה לא שווה הרבה, זאת אומרת שהם יגידו, יש מחקר גדול שהשווה, הנה זה, כן. פה אנחנו רואים את תפירה של מניסקוס. איך אנחנו נראה את הסרטון, כן. יש אנשים שאומרים שקריטה של מניסקוס לא שווה הרבה ושווה בעצם לשם אופריישן. לניתוח דמה. לניתוח דמה. העניין הוא אם יש בעיה מכנית או אין בעיה מכנית, אם יש בעיה מכנית כדאי להוציא מניסקוסים שמטרידים את הברך, אם יש תפליטים חוזרים אפשר לטפל בזה. אפשר גם במקביל לקרע במניסקוס יכולים להיות קרעים בצולבות, פגיעות סחוס, צריך לראות איזה פגיעה נוספת יש. אי אפשר לשים מניסקוס, היום מחליפים הכל, מחליפים חלקים, אי אפשר לשים מניסקוס מחומר פלסטי או מחומר אחר שהוא קשיח? בהחלט, יש מניסקוס מלאכותי, תוצרת ישראל, שנכנס, יש מניסקוסים, אפשר לעשות השתלות מניסקוסים, מקדבר, מתורמים, כן. המניסקוסים עוברים הקפאה במינוס 180 מעלות, ככה שהם בטוחים ולא מעבירים מחלות. יש היום סקאפולד, כמו שלדים של מניסקוס, שאפשר לתפוס, שאפשר להכניס כדי שיגדל מניסקוס חדש. הזרקות מניסקוס של... יכול לגדול? כלומר... על סקאפולד. אוקיי, על שלד. להזריק, על איזשהו שלד ש... כן. שמכניסים פנימה. אפשר להזריק תאי גזע לתוך הברך, יש היום מחקרים, שיכול להיות שזה העתיד, בהזרקה של תאי גזע אחרי קריטות של מניסקוסים, שמראים שגדל מניסקוס, אמנם מניסקוס מחומר אחר ולא המניסקוס הרגיל, אבל הדברים האלה קיימים ומתקדמים, והמטרה שלנו בסופו של דבר זה לשמר מפרק, ומי יודע, אולי לא להגיע בכלל להחלפות מפרקים, אם אנחנו נוכל לשמור על המניסקוסים ועל הסחוסים בברך ועל תפקוד רגיל ונורמלי, יכול להיות שהחלפות מפרקים יחלפו מן העולם בשנים, בעשרות שנים הבאות. איך נראית ההחלמה? תראה, אם אנחנו, אני אתחיל מהניתוח הקל יותר, אם אתה קורט את המניסקוס הקרוע, ההחלמה מאוד מאוד קלה. אתה בעצם פותר את מה שגורם לכאבים, אבל הטווח הארוך, ההחלמה פחות טובה. אם אתה תופר מניסקוס, ההחלמה הראשונית היא קשה יותר וכואבת יותר. לפעמים יש צורך לומר למטופל, אתה עכשיו לא דורך על הרגל למשך 6 שבועות, שזה המון זמן ללכת, כן. המון ללכת זמן ללכת עם קביים. אבל שוב, אם מדובר במטופל צעיר, התקופה הזו כדאית ושווה, זה ה-worst case scenario שיש, כן. לנו. במקרים הטובים, הדריכה היא דריכה מלאה מיד,
התפירות מחזיקות 10% מהתפירות מניסקוס ייכשלו בשנתיים הראשונים, 30% בחמש שנים הראשונות, שזה לא מעט, אבל עדיין זה אומר ש-70% מצליחים לטווח ארוך, זה שומר על הברך, וכדאי לעשות אם אפשר. יש לנו היום אפשרות לתפור מניסקוסים בכל חדר ניתוח שאני מנתח בו, אם זה בבית חולים רמב״ם או בבתי חולים אחרים. יש ציוד על המדף שמאפשר תפירה מיידית של מניסקוס, ואנחנו, אתה יודע, חייבים לדעת לתפור מניסקוס אחרת. אין טעם לעשות. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור איתמר בוצר.